אנחנו חזרנו, עוד מעט נשמע איך מתייחסים בתי המשפט לעסקים הקטנים, והאם ההחמרה שהם נוקטים כלפיהם מוצדקת. אבל קודם כל, שלום לרון שלי. שלום טליה. מומחה לתקשורת דיגיטלית. ני. טוב, אנחנו שעות בודדות לפני ועידת הנשיא, ואנחנו עם מאחורי הקלעים של ועידת הנשיא, איך הייתי רוצה להיות שם? כמו עוד 10,000 איש אחרים בערך. אני לא רק בגלל הנשיא, בגלל ברברה סטרייסנד. או. אבל מה אתה מספר לנו? אז אוטוטו, כמו שאמרנו, מתחילה ועידת הנשיא, ואל ברברה סטרייסנד מצטרפים באמת מיטב המוחות, המנהיגים ומובילי דעת הקהל. השנה לדוגמה קלינטון, גורבצ'וב, אז גם בגלל קלינטון. יש עוד כמה בדרך, הרשימה ארוכה, הנסיך. אבל תקשיבי, הוועידה הזאת זה ועידה של מפגש מוחות שמדברים על המחר. אנשים שבאים לחשוב על המחר, לעצב את המחר, ואיתם שרון סטון, שהפעם הגיעה לא ככוכבת קולנוע, אלא כיושבת ראש תנועת יאללה, מנהיגים צעירים. יאללה זה חברה של 360,000 צעירים במזרח התיכון, החל מתוניס, מצרים, אלג'יר, וגם ישראל, שנפגשים בקמפוס וירטואלי בעמוד הפייסבוק, ומדברים אחד עם השני, מקבלים שם שיעורים מפרופסורים מייל, שרון סטון בעצמה? שרון סטון נפגשת איתם, מדברת איתם באופן קבוע, והיא בעצם מקבלת, לא רק היא נותנת השראה, במקרה הזה היא גם מקבלת השראה, כי זה צעירים שחיים את השינוי. רגע, איזה השראה היא נותנת? סליחה. לא, באמת. היא מביאה איתה את האבק כוכבים ואומרת, אם אני פה, אז כנראה שיש עוד הרבה אנשים אחרים שמקשיבים לכם. וזה מאוד חשוב, כי כשאתה מדבר בתוך עמוד הפייסבוק, אתה לא בטוח שאתה מגיע לקהל שנמצא בחוץ. אנחנו רואים אותה ברקע, היא באמת נותנת השראה. גם לי היא נותנת השראה. גם לי. אוקיי. השבוע הצעירים של יאללה מעלים לעמוד של הנשיא פרס שאלות. הנשיא פרס הולך לפגוש את שרון. כן, הוא פוגש את שרון סטון והוא עונה לשאלות. בדיוק, הם הולכים להיפגש בוועידה, לדבר על איך עושים שינוי חברתי דרך הפייסבוק ולענות על השאלות של הצעירים. אוקיי, מה יש לנו עוד היום? חברת הביגוד והספורט של סקוני, היא במשך שנים כבר נלחמת בתופעה של השמנת יתר, תורמת בכל שנה סכום כסף נכבד למלחמה בתופעה שבאמת כבר פשטה בכל העולם המערבי. השנה, או שנה שעברה יותר נכון, הם החליטו להילחם בתופעה ולקחת את זה צעד קדימה, והעלו בעצם אפליקציה שמעודדת את הילדים לרוץ. איך הם עושים את זה? הרי יש לנו הרבה אפליקציות של ריצה באייפון שכולנו מכירים. האפליקציה הזאת, מה שהיא עושה, היא שמה יעד. אנחנו נגיע ל-X קילומטרים, נתרום X כסף. זאת אומרת, כל האנשים שעכשיו רצים עם האפליקציה, יש להם יעד. אם הם מגיעים ליעד הזה, חברת סקוני מכפילה את הכסף שהיא תורמת למאבק בהשמנה. יש פה קמפיין חכם, בגלל שהוא מוציא, הוא לא רק חושף את המודעות, הוא הופך אותך לתורם, הוא הופך אותך לתורם. הוא מוציא אותנו מהקורסה, אנחנו הפכנו להיות פסיביים, ובצורה חכמה הוא גורם לכולנו להילחם בהשמנה. אוקיי, מה עם הצלב האדום? אנחנו צריכים לסיים, אז יש לנו עוד אייטם אחד, צלב אדום. הצלב האדום, תראי, זה כלכלה, היא קשה בכל העולם, אנשים חוסכים, במיוחד בתרומות. איך גורמים לאנשים לתרום למטרות כמו הצלב האדום, שהולכים להשפיע בעולם? אנשים עדיין נכנסים לאתרים ומחפשים את הטיסות הזולות, והצלב האדום מגיע אליהם שם ואומר להם, תקשיבו, תלחצו פה, אחרי שהזמנתם את הכרטיס טיסה, ובמקום לתרום כסף, תתרמו מיילים. הרי כולנו צוברים מיילים בנושא המתמיד, ובצורה כזאת בעצם הם בוחרים את המסלול טיסה שהם רוצים, את היעד שהם רוצים לעזור לו, אפריקה או מדינות אחרות, ותורמים את המיילים שלהם. על מה חושבים היום רק כדי לגרום לאנשים להתעורר ולעשות משהו, מעשה יפה? רון, תודה רבה. אנחנו כמובן ניפגש פה שוב. תודה רבה. ביי.